כוחותינו יתרו ומצאו מספר מנהרות לחימה של ארגון החמאס. את התשתיות האלה שאתם רואים לפניכם שימשו את המחבלים כדי לצאת ולעשות, להפתיע את כוחותינו ולתקוף אותם. אנחנו מאתרים את אותם תשתיות ונשמיד אותם. לא נאפשר לשום תשתית של ארגון החמאס מלהתקיים. צקח 401 ימשיך להשמיד אויב ותשתיות בכל מקום שידרש לכך.